ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו נקדיש את השיעור הזה לרפואת חנה בת יפה, בנימין בן בתיה, העיר בן מלכה, שלמה בן שמה, אסתר יוכבת בת רייזל פולארד, משה שלמה אמרם בן שמחה, ולילו נשמת יעקב בן סעדה. ברוך השם, תלכם לגן עדן. אנחנו כבר חנוכה. יהי רצון שיהיה לכם אור גדול. שמחה גדולה. ניצחונות גדולים. שיהיה קידוש השם, לך עשית השם גדול וקדוש בעולמך. אנחנו נלמד היום כמה מהלכות חנוכה. אם כי אני בטוח שכולם מכירים את כל ההלכות, אבל איך כתוב, אפילו שכולנו חכמים, וכולנו נבונים, וכולנו יודעים את כל התורה כולה, מצווה עלינו לספר בנס חנוכה, ולחפש הלכות ייחודיות, אז השתדלתי בעניין. אבל לפני כן איזשהו עניין שראיתי בספר של הרב קלמן בר, הרב של נתניה, פירוש מעניין, מפני מה אנחנו חוגגים ביחד גם את הניצחון במלחמה בחנוכה וגם את הדלקת הנרות. מה הקשר? לכאורה לשני ניסים שונים, נכון? יש פה נס אחד, ניצחון במלחמה, שעליו אנחנו אומרים את על הניסים. על הניסים זה כולו מכוון על נס הניצחון במלחמה. ואנחנו מדליקים נרות חנוכה לזכר הנס שהיה בפח השמן. האם זה שתי ניסים שונים או שהם קשורים אחד בשני? מסתבר שהניסים האלה הם ניסים שקשורים אחד בשני מאוד. למה מאוד? מיד נראה. יותר ממאוד, כל הנס של פח השמן לא היה יכול להתרחש אילולא ש מתתיהו ובניו שחררו אותנו מעול מלכות יוון. למה? כי הגמרא אומרת שבבית שני בתחילתו לא שרתה שכינה. בגלל הסיבה הזאת, בגלל שהיינו משועבדים לאומות העולם, לא שרתה שכינה. וכך הגמרא אומרת על הפסוק שכתוב בחגי: עלו ההר והבאתם עץ ובנו הבית והרצה בו והכבדה, אמר השם. אומרת הגמרא, והיא כבדה, כתוב בהי, קוראים בהי והיא כבדה, אבל הכתיב שלו זה והיא כבד, בלי הי. אז הגמרא שואלת, למה חסר אי במילה והיא כבדה? אומרת הגמרא, אלו חמישה דברים שיש בין מקדש ראשון למקדש שני, שבבית שני היה חסר ארון כפורת וקרובים, אש ושכינה, רוח הקודש ואורים ותומים. היו חסרים חמישה דברים, לכן המילה והיא כבדה, כבוד זה בדרך כלל השראת שכינה, כן? ויראה כבוד השם על כל העם, זה השכינה. אז כשכתוב יהיה כבוד, הכבוד הוא חסר. חסר היי, כי זה לא היה כמו בית ראשון. ולמה לא היה כמו בית ראשון? מסבירה הגמרא סיפור, הגמרא סיפור, זה מחלוקת המוראים, בין ריש לקיש לרבי יוחנן. המספר, ככה מספר את הגמרא, שריש לקיש ושחה בירדנה. היה שוחה במאה הירדן, ועתה רבא בר בר חנה מבבל, ויעב לידה, נתן לו יד כדי לעזור לו לצאת מהמים. אמר לו ריש לקיש, לא רוצה, לא רוצה את היד שלך. ולא, מה עשיתי לך? הוא אומר, אלהה סנינה לכו, אלוקים שונא אתכם. רבא בר בר חנה, שתדעו, זה אחד מגדולי המוראים. הוא תלמיד של רבי יוחנן. ורוב הממרות של רבי יוחנן זה ממנו. בגמרא אומרת שהממרות שהוא אומר הן מדויקות. זאת אומרת, הוא אחד מחשובי המוראים. הוא אומר, אלוקים שונא אתכם. למה שונא אתכם? מכיוון שבגלל שלא עליתם בימי בית שני, כשעזרא ונחמיה קראו לכם לעלות ולא עליתם, אז לכן לא שרתה שכינה בבית שני. כיוון שלא כל העם עלה, חלק עלה, 42 אלף עלו, אחר כך עלו עוד.
מכיוון שלא עליתם, לא שרתה שכינה, אלוקים שונא אתכם. עכשיו צריך להבין, בין עזרא לבין רבה בר בר חנה יש לזה 500 שנה, כן? אבל הוא, ריש לקיש, זה עוד בוער לו. הוא אומר, הייתם עולים, כולכם, הייתה שורה שכינה. למה לא הייתם כולכם? למה התפנקתם לגור בניו יורק, לגור בפריז, לגור בלונדון? בגללכם, לא שרתה שכינה, הפסדנו. לא אני שונא אתכם, אלוקים, הוא אומר לו, שונא אתכם. זאת אומרת, הטעם שלא שרתה שכינה בתחילת ימי בית שני, זה בגלל שלא עלו כל עם ישראל. הוא מביא לו פסוק, אם חומה היא נבנה עליה תארת כסף, ואם דלת היא נצור עליה לאוך ארז, אם עשיתם עצמכם כחומה, ועליתם פולכם בימי העזרה, נמשלתם ככסף שאין הרכב שולט בו. עכשיו, שעליתם כדלתות, כזה מתנדנד, יום כן, יום לא, נמשלתם כארז שהרכב שולט בו. מהי ארז? אומרת הגמרא, ססמגר, שהייתה בת קול ולא הייתה שכינה. שבאמת, ממה נביאים ראשונים, חגי, זכריה ומלאכי, זה דעת ריש לקיש. שהטעם שלא שרתה שכינה בתחילת ימי בית שני, זה מחמת שלא עלו כולם. רבי יוחנן אומר, לא הבאנו טעם. זה לא הסיבה שבגללם לא שרתה שכינה, אלא דאי ענם הסליקו כולו בימי עזרה, לא שרה שכינה במקדש שני. גם אם כולם היו עולים, לא הייתה שורה שכינה. למה? כי הפסוק אומר, יפת אלוהים ליפת, וישכון בה עולה שם, אף על פי דייפת אלוהים ליפת, יש לו זכות שהוא הצטרף לשם בכיסוי נוח, אין השכינה שורה אלא בו עלי שם, ומכיוון שבתחילת לכל הפחות ימי בית שני, השלטון על עם ישראל היה שלטון של פרס, של פרס הגמרא אומרת שהוא מיפת, ואחר כך של יוון שזה גם מיפת, דכתיב בני יפת גומר ומגוג מדי יוון תובל משך ותירס, תירס הגמרא אומרת זה פרס, מכיוון שזה שלטון של יפת, אז כשיש שלטון של יפת, לא יכולה לשרות שכינה. שכינה לא שרה אצל בני יפת. ומכיוון שהשלטון היה של יפת, לא שרתה שכינה, אומר רבי יוחנן, הסיבה היא שלטון של יוון. שלטון של פרס ויוון, גורם שלא תשרה שכינה במקדש. עכשיו הכל ברור? אם מה שמונע השראת שכינה זה שלטון יוון ופרס, ברגע שמרדכי ובניו מנצחים את היוונים ומסירים את השלטון שלהם מארץ ישראל, מירושלים, בית המקדש, חוזרת השכינה ושורה בבית השני. איך יודעים ששורה השכינה? גם על זה יש כתוב, הגמרא אומרת, למה התורה קוראת למשכן אוהל העדות? ולמה הפרוכת נקראת פרוכת העדות? כך כתוב במנורה, מחוץ לפרוכת העדות, באוהל מאוד, יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר. למה זה נקרא פרוכת העדות? העדות היא לכל באי עולם, שהשכינה שרויה בישראל. מה העדות? איך יודעים שהשכינה שרויה בישראל? כן? מה העדותה? אמר רבא בר בר חנא, אמר רבא זה נר מערבי, שנותן בשמן כמידת חברותיה, ממנה היה מדליק ובה היה מסיים. זאת אומרת, הנר המערבי, זה הנר שפונה לכיוון הפרוכת, הוא הנר שהיו מניחים בו שמן, כמו כל השש נרות האחרים, כולם היו קווים בבוקר, הוא היה נשאר עד הלילה של המחרת. איך זה יכול להיות? אותה כמות שמן דולה כפול, זה עדות ששכינה שורה בישראל. זאת אומרת, מה העדות להשראת השכינה? זה שיש נס פח שמן כל יום. כל יום, מי שנמצא בהיכל רואה את נס פח השמן. ואגב, הנס הזה, זה עדות לכל באי עולם. יש שואלים, למה זה עדות לכל באי עולם? וכתוב במדרש, מכיוון שבשעה שהיה נר דולק בנורה שבמקדש, כל הבתים בירושלים היו מאירים. כל הבתים היו מאירים בירושלים. מהנר הזה הבודד שנמצא בהיכל. הגם שהוא סגור,
זה נמצא, זה לא פתוח, זה לא בחצרות קודשך, זה בתוך בתוך ההיכל. אבל זה כמו שהיו האבוקות שהיה בזמן שמחת בית השואבה, היו מדליקים בהם, והייתה אישה יכולה לברור אור אז מרוב אור שהיה בוקע מהנרות האלה, האבוקות האלה שהיו מדליקים אותם בשמחת בית השואבה, על אחת כמה וכמה מהנר הקטן הזה שהיו מדליקים בתוך ההיכל, היו כל חצרות ירושלים מאורות מהנר הזה. אין ספק שזה לא אור גשמי, זה אור רוחני מאוד עוצמתי. אז לכן זה עדות לכל באי עולם. ובכל מקרה, הנר הזה שדולק יותר מכמות השמן שלו, זה עדות להשראת שכינה. נו, זה נספח השמן שקורה בזמן של מתתיהו בניו, שיהודה נכנס למקדש, ומוצא פח קטן, שהוא כולו מספיק ליום אחד, ודולק 8 ימים, הנה חוזר נספח השמן. וזה השראת שכינה. זאת אומרת, למה השכינה חוזרת? מכיוון שגירשנו את שיעבוד מלכויות. שעבוד מלכויות של יפת מונע השראת שכינה. שחרור משעבוד מלכות יפת הוא מביא השראת שכינה. לכן הביטוי לניצחון בנס, הניצחון של מתתיהו ובניו, של יהודה, של אלעזר, של שמעון, מתבטא בנרות האלה שהם מגלים את העובדה שחזרה שכינה לישראל, מה שלא הייתה בתחילת ימי בית ראשון. כך גם כותב חגי, פסוק שאני זוכר שלמדתי אותו לפני כמה שנים, פשוט נזדעזעתי, כל פעם שאני מדבר על חנוכה, אני מזכיר את הפסוק הזה, כי זה פסוק מבהיל. אומר חגי, כי כה אמר אדוני צבאות, עוד אחת מעט היא. מסביר שם רשי, משתכלי מלכות פרס, זו המושלת עליכם, עוד אחת תקום למשול לכם, לעצר לכם, מן מלכות יוון, עוד אחת מעט היא, ואני מרעיש את השמיים ואת הארץ ואת הים ואת החרבה. אומר רשי, בניסים הנעשים לבני חשמונאי, אני מרעיש את השמיים ואת הארץ, את הים ואת החרבה. והרעשתי את כל הגויים. ובאו חמדת כל הגויים, ומילאתי את הבית הזה כבוד, אמר אדוני צבאות. זאת אומרת, נס חנוכה, הוא הרעיש את כל הגויים. ובאו חמדת כל הגויים. כולם באו לראות את הנס הזה. ויבינו ששכינתי שורה בבית הזה. ויביאו תשורות כסף וזהב, כמו שהיה בימי שלמה, ויותר. למה יותר? כי אז הוא אומר, גדול יהיה כבוד הבית הזה, האחרון מן הראשון, אמר השם צבאות. ובמקום הזה אתן שלום, אמר השם צבאות. זאת אומרת, היה כזה קידוש השם, בזמן מתתיהו ובניו, יותר ממה שהיה בימי שלמה המלך. עד כדי כך. ומה הטעם? למה זה היה יותר? אומר הזוהר, כי בבית ראשון זו שכינה שבאה מתארות הדלאלה, מתנה משמיים. וכאן זה ממסירות נפש של התארות הדלתתה. זה מעלה יותר גדולה. כן? יותר גדול. ולכן, אומר הבית יוסף, אנחנו כל פעם שאומרים בתפילה בשחרית המחזיר שכינתו לציון, כן, זה אומרים אותו על השראת השכינה שחזרה בימי בית שני. אז גם שבתחילת ימי בית שני לא שרתה שכינה, אחרי שניצחו בית חשמונאי את יוון וגירשו אותה מן הארץ, וגירשו את מלכות יוון, אז חזר בנו וישכון באוהלי שם. כמה זמן מלכות יוון משלה לישראל? הגמרא אומרת, מלכות פרס בפני הבית 34 שנה. כן? מלכות יוון בפני הבית 180 שנה. זאת אומרת, 180 שנה היוונים שלטו עלינו עד שבאו חשמונאים. מלכות חשמונאי בפני הבית 103, מלכות בית הורדוס גם כן 103, אבל בתוך ה-206 האלה של של בית חשמונאי ושל בית הורדוס, מתוכם
היו 180 שגם הרומאים שלטו עלינו. התקופה שבה שלטו עלינו רק בית חשמונאי, הייתה 26 שנה, לא הרבה. אבל ב-26 שנה האלה, הוא באו חמדת כל הגויים. כן? נתנו לנו לטעום קצת איך ייראו ימות המשיח. רק 26 שנה, ואנחנו חוגגים אותם עד היום. צריך עוד להזכיר, אומר את זה רבנו יוסף חיים, גאון הזון ותפארתנו בספרו, בניה בן יהודה, הגם שהגמרא אומרת שחמישה דברים היו חסרים, לא לגמרי היו חסרים. מה זאת אומרת? שכתוב שלא היה ארון, כפורת וקרובים, מה פירוש לא היה? לא היה בקודש הקודשים, אבל היה באותם מטמוניות עמוקות והכלכלות ששם מתחת לבית המקדש, עד היום נמצא שם הארון, הכפורת והקרובים. באותם מטמוניות עמוקות והכלכלות שהכין אותם שלמה, ושהכביא שם יושיהו את הארון, הכפורת והקרובים. אז הוא אומר, מה לי אתה, מה לי אחה? גם היום אנחנו מתפללים לבית המקדש, יש שם הארון, כפורת וקרובים. לא במקום שידם של הישמעאלים שולטת, אבל במקום שאנחנו יכולים להגיע אליו. גם האש, שהגמרא אומרת שלא הייתה, אומרת הגמרא הייתה, לא באותה מדרגה. גם שכינה הייתה שמה. שהיה שם בת קול ולרוח הקודש. גם אורים ותומים, אומר התוספת, היה שם. שאם לא כן, זה מחוסר בגדים. אלא מה? שלא היו עונים כמו שהיה באותה מדרגה שהיה בבית ראשון, שהיו שואלים והיו עונים אותם. עוד יש לנו כתוב בגמרא, שאותו נס שהיה בהדלקת הנרות, היה גם בימי שמעון הצדיק. אומרת הגמרא, 40 שנה ששימש שמעון הצדיק, היה גורל עולה בימין, לשון של זורין היה מלבין, של זורית היה מלבין, נר המערבית המעיד היה דולק. למה? מה הטעם? מכיוון שבימי שמעון הצדיק, השלטון לא היה כל כך של הרומאים, של היוונים. רק כולנו מכירים את הסיפור שבקפהי טבת, שבא אלכסנדר לכבוש את ארץ ישראל ולהחריב את בית המקדש, באו ואמרו לשמעון הצדיק, מה עשה? כולנו מכירים את המעשה, כלומר את הגמרא, לבש בגדי כהונה, נתעטף בבגדי כהונה. מסביר רבי יוסף חיים, התעטף באור של בגדי כהונה. באור, הוא בא כולו מלא אור, כן? ומיקירי ירושלים אמו, ואבוקות של אור בידיהם, והיו מהלכים כל הלילה כולו, עלה לו מצד זה ועלה לו מצד זה, עד שהגיע עד של עמוד השחר. כיוון שעלה עמוד השחר, אמר להם אלכסנדרוס, מי אלה? אמרו לו היועצים שלו, עלה לו יהודים שמרדו בך. כיוון שהגיע לאנטיפרס, ראש העין, זרחה חמה, פגעו זה בזה. כיוון שראה את שמעון הצדיק, ירד אלכסנדרוס מהמרכבה שלו, והשתחווה לשמעון הצדיק. אמרו לו, מלך שכמותך משתחווה ליהודי הזה? אמר להם אלכסנדר, דמות דיוקנו של זה, היא מנצחת לפניי בבית מלחמתי. ואז שואל את אלכסנדר, שואל את שמעון הצדיק, למה באתם? ואז הוא אומר, הקוטים האלה של ידך רוצים להחריב את בית המקדש, מקום שאנחנו מתפללים עליך. אומרת הגמרא, מיד נקבום בעקביהם, עשו להם חור ברגל, השחילו שם החבל, קשרו אותו בזנבות סוסיהם, גררו אותם על הקוצים ועל הברקנים עד שהגיעו להר הגריזים, חרשו אותו וזרעו אותו קרשיני, מלח וקרשינים, כשם שרצו לעשות לבית אלוקינו. אז אלכסנדר משתחווה לשמעון, נכון? משתחווה, זאת אומרת, מי המלך? שמעון. לכן שרתה שם השכינה. אם השלטון של אלכסנדר לא תשרה שכינה, אם השלטון של הממשיכים שלו לא שורה שכינה, כי בשלטון יפת לא שורה שכינה. מתי שורה שכינה? כשיש שלטון של עם ישראל. אז שורה שכינה. וכשגירשו את היוונים, אז זכינו וחזרה שכינה לישראל. זה הקדמה להבין שכשאנחנו מסתכלים על נרות החנוכה,
זה הרי כתוב, תמיד הרב היה מזכיר וממשיך שזה המשך מנרות המקדש. לכן אנחנו אומרים, אין לנו רשות להשתמש בהם. מה זה אין רשות להשתמש בהם? אתה לא יכול להסתכל על מטבעות ולקרוא איזה חתיכת נייר. כן? זה לא. אבל אתה יכול ליהנות מהם. איזה הנאה אתה יכול ליהנות מהם? להסתכל עליהם ולספוג את האור, זה מותר לך. ולרקוד לאורם, אתה יכול. ולשמוח ולהגיד דברי תורה לידם, מותר לך וזה מצווה רבה. אבל אתה נהנה מהנרות. הנאה כזאת מותרת. איזה הנאה אסורה? להסתכל כמה שקל יש לך בכיס, זה לא מה שייך. זה לא. צריך, זה אור גדול, זה לא מתאים ל... זה כמו, יש שאלה איך מותר ליהנות מהריח של הקטורת. הרי הקטורת הייתה... היה ריחה מגיע עד יריחו, עד הרי מכבר. נו, והקטורת, איזה ריח היה לה. נו, איך מותר ליהנות מהקטורת? מה הכוונה מותר ליהנות? אם אתה נהנה ואתה אומר, השתבח שמו איזה קדושה למקדש, כמה טוב השם, זה מותר לך. אם אתה נהנה הנאה פחותה, זה אסור לך. או למשל, הנגינה של הלוויים, שהיו שומעים אותה גם כאן עד יריחו. כל ה... מה זה עד יריחו? עד שער הגיא, עד רמלה, עד יריחו. יושבים אותה בכל הארץ. נו, תגיד מה, אתה נהנה מהמנגינה של הלוויים? זה לא, אם זה הנאה קטנה, זה ודאי שאסור. זה לא נעשה בשביל להיות לך קונצרט. זה נעשה בשביל שתשרה לך שכינה, שתזכה לדבקות, שתזכה למדרגת הנביאים, זה בשביל זה. בשביל זה מותר. טוב, נחזור לעניינו עכשיו, אחד הדברים החשובים שצריך לזכור בהדלקת נרות חנוכה זה הזמן. מה זאת אומרת הזמן? העיקר, תחילת זמן הדלקת נרות חנוכה הוא בצאת הכוכבים, דהיינו 13.5 דקות אחרי השקיעה. בדרך כלל מה שאנחנו עושים, נוהגים ברוב המקומות לעשות, להתפלל מנחה ערבית, ומיד בסיום ערבית לרוץ הביתה להדליק נרות חנוכה, ואז זה יוצא בתוך הזמן, דהיינו תוך 45 דקות לשקיעה. זה הזמן הכי טוב, כן? במקרה כזה אתה יכול להדליק גם אם אתה לבד. לא צריך שאנשים יהיו בבית או שלא יהיו אנשים בבית, שאתה מדליק באופן שאנשים רואים בחוץ, זה לא משנה. אם אתה מדליק בזמן הזה, אתה יכול להדליק בברכה, אין שום בעיה. מי שאיחר אחרי הזמן הזה, אז יכול להדליק רק כאשר יש גם אחרים שרואים אותו. וזה תלוי. אם הוא מדליק בבית, שיהיה בבית עוד אחד או עוד שניים. דעת הרב מספיק עוד אחד. הוא ועוד אחד, שניים זה מספיק. ככה עולה מלשון הבן איש חי בוישב. יש דעות שאומרים שצריכים חוץ ממנו שניים. כן? אז זה אם הוא מדליק בתוך הבא. אם הוא מדליק בחוץ, אז הרב היה אומר תלוי. באיזה רחוב הוא נמצא? אם הוא נמצא נגיד ברחוב כמו של בית הכנסת פה, מדליק את זה כלפי חוץ, או בחלון, או בטח הבית, או פתח החצר, אז עד שעה 9 בדרך כלל, עוד עוברים אנשים, אתה יכול להדליק. אם הוא מדליק ברחוב ראשי, נגיד כמו הרחוב של אנג'ל, או ברחוב יפו, יכול עד הבוקר. למה? כי עד הבוקר עוברים אנשים. אבל הכלל הוא, אם אתה מדליק אחרי החצי שעה מצאת הכוכבים, אתה חייב שזה יהיה פרסום, אני שישראו אותו גם אחרים. אם אתה מדליק בתוך חצי שעה לצאת הכוכבים, אתה גם יכול להדליק לבד. ולכן צריך לשים לב לזמן הזה, כן? כל כך זה חשוב, שאם אדם מדליק, נניח, הוא גר בקומה שלישית ומעלה, שהוא לא יכול להדליק כלפי חוץ, כן? והוא מדליק, והוא גר לבד, אין עוד אנשים בבית, אז אם הוא ידליק תוך חצי שעה, הוא יכול להדליק. אחרי חצי שעה,
יפסיד את הברכה חס שלום, למה שיפסיד? אז עדיף לאדם להתפלל ערבית ביחיד ולהדליק בזמן, מאשר להפסיד את הדלקת נרות בברכה. אז הכי טוב כמובן, שיתפלל במניין שמתפללים ערבית מיד סמוך בזמן, לשקיעה או קצת אחרי, וירוץ הביתה וידליק בתוך חצי שעה לצאת הכוכבים. דעת הרב עליו השלום הייתה שאם אדם לומד בישיבה או עובד בעבודה והעבודה שלו מתמשכת גם בזמן ההדלקה, כן? מכיוון שהזמן הוא זמן חשוב, עדיף לאדם לצאת באמצע הלימוד או באמצע העבודה, לבוא הביתה, להדליק את הנרות בזמן ולחזור ללמוד או ללמוד בבית או לקחת חופש מהעבודה. הזמן של הדלקת נרות הוא זמן מאוד חשוב ולא לוותר. אם אדם קשה לו, מתנגש והוא יכול להדליק מפלג המנחה, ידליק מפלג המנחה. זאת אומרת, אדם יכול לבוא להדליק, מה זה פלג המנחה? שעה ורבע לפני צאת הכוכבים. בערך שעה לפני השקיעה, כן? בערך שעה לפני השקיעה אתה יכול להדליק עם ברכה, ובלבד שהכמות של השמן שאתה שם, או הנר שאתה שם, הוא דולק לכל הפחות חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. כן? כמו שעושים, נגיד, בערב שבת. אבל זה מה שחשוב, שאדם ידליק בזמן. מה קורה כשאדם מגיע הביתה בזמן, אבל אשתו לא חזרה, הילדים לא חזרו, והם יבואו הביתה, יראו שהוא ידליק, התחילו לבכות, הצטערו. במקרה כזה שלום בית עדיף. ואם הילדים מגיעים מאוחר והם יכעסו, יכאבו, יצטערו, זה פה ושם, חכה להם. או שתעשה עוד הדלקה, ובלי ברכה. כן. לגבי ההדלקה, צריך לזכור את זה, שמאוד חשוב שבני הבית יהיו נוכחים בהדלקה. למה? יש כמה סיבות. אחת מהן, הזכרנו את השנה שעברה, בשם רב שלמה זלמן אוירבך, הוא אמר, ההלכה אומרת, נשים חייבות בנר חנוכה. ולמעשה הן חייבות בכל מצוות חנוכה, ולמעשה הן חייבות יותר מגברים. למה? כיוון שכל הנס מתחיל מיהודית, שהיא זאת שהרימה את נס המרד, לא הסכימה לגזרה של כל הכלה ניסיתי באלה אגמון תחילה, והיא מצליחה לעורר את אח שלה מתתיהו, ואת הבנים של אח שלה, יהודה, אלעזר, שמעון וכולם. אז למעשה הכל מתחיל ממנה. לכן נשים חייבות בנר חנוכה. אחת המצוות המרכזיות של חנוכה, זה הלל. אין לנו בכל השנה כולה, שמונה ימים שאומרים הלל, ברצף הלל מלא, אין. בפסח אתה אומר ביום הראשון, בסוכות אתה אומר שבעה ימים, והשמיני זה שמיני עצרת. איפה יש לך שמונה ימים שאתה אומר הלל על חג אחד? אין, רק בסרט בחנוכה יש. עכשיו, באמת, נשים, לכאורה חייבות לומר את ההלל בתפילה בבוקר. אבל אם יש נשים מטופלות עם הילדים, וצריכות לשלוח אותן לבית ספר, ועד שהיא גומרת, כבר עבר הזמן. אז אומר של הרב שלמה זלמן אוירבך, מתי שאת תאמר את ההלל? הרי היא חייבת להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, על הנס הגדול שנעשה לעם ישראל. מתי על ההזדמנות? אומר, ההזדמנות שלה, בהדלקת נרות. כשהיא אומרת, הנרות הללו קודש, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אין לראות אותם בלבד, כדי לא לדעות לשמחה, ניסחה, אני... זה ההלל שלה. בזה היא אומרת את ההלל. ולכן אומר הבן איש חי, בזמן הדלקת נרות תבוא האישה ליד הבעל, לא עם החלוק של הטיגון של הסופגניות, אלא את הבגדים של יום טוב, עם השרשרת ועם הצמיד שהוא קנה לשנה שעברה. אם לא קנה, יקנה לה השנה. כי עיקר המצווה, כתוב שאומר הבן איש חי בספרו, עטרת תפארת, זה יש עילוי מיוחד לנשים בשעת הדלקת נרות חנוכה. לכן היא צריכה ללבוש את הבגדים היפים שלה,
ולהיות באותו רגע, כי זה למעשה הרגע שבו היא אומרת, זה עיקר מצוות ההלל שלה, זה באותה שעה שהיא אומרת, הנרות האלו קודשם וכו'. לכן זה כל כך חשוב שאנשים יהיו הנשים והילדים יהיו נוכחים בזמן ההדלקה. אגב, שאף על פי שהם לא היו, הם יוצאים ידי חובה, אבל הדבר הזה חשוב. הרב עליו השלום היה כידוע מדליק שני חנוכיות. חנוכיה אחת היה מדליק בפתח הבית מבפנים, כי הבית שלו היה למעלה מ-20 אמה, גם כשהוא גר כאן בבן ציון בקומה ראשונה, כך הוא היה מדליק, ועוד חנוכיה נוספת היה מדליק בחלון שפונה לרשות הרבים, אף על פי שזה למעלה מ-20 אמה, אבל זה רואים אותו בחוץ. אם רואים אותו בחוץ, זה העיקר המצווה, העיקר המצווה זה הפרסום הניסה. אבל ההדלקה, הוא היה עושה הדלקה בפתח מבפנים, ואת ההדלקה השנייה בחלון. כשאדם מדליק בחוץ, הרי יש כלל שאומר, שאם אתה מדליק במקום שהרוח נושבת, לא יצאת יד החובה, אז מה יעשו? איך פותרים את הבעיה? הפתרון הוא שמדליקים באששית, מה שקוראים היום, אקווריום, קופסה מזכוכית, נכון? זה מה שכולם עושים. יש שאלה, אומר אותם הר צבי, הרב צבי פסח פרנק בשם המעריל דיסקין. הוא אומר, יש שאלה, מעניינת. הכלל בהדלקה שאומר, הדלקה עושה מצווה. מה פירוש הדלקה עושה מצווה? כשאתה מדליק, אתה מקיים את המצווה. אם נניח שמת שמן בקוסיות של, של רבע שעה ולא חצי שעה, והדלקת וברחת, ואחר כך הוספת שמן, לא יצאת ידי חובה. למה? כיוון שבהדלקה צריך להיות שמן חצי שעה. זה נקרא הדלקה עושה מצווה. ולהפך, הדלקת כדין במקום שאין הרוח שולטת. ובא מישהו והתנגש והפך לך את הנרות, אתה פטור מלהדליק נוסף פעם נוסף. למה? כי בהדלקה אתה הדלקת באופן הראוי לחצי שעה. עד כאן ברור, נכון? זה הכלל של הדלקה עושה מצווה. עכשיו השאלה, אם אתה מדליק בתוך אקווריום, קופסה זכוכית כזאת, כשאתה מדליק, הרי הדלת פתוחה, נכון? אם הדלת פתוחה, תבוא הרוח קלה, תחבל לך את הנרות. מה גורם שהנרות לא יחבו? מה שאתה סוגר את הדלת אחר כך, נכון? אז בהדלקה, הנרות לא היו רואים לדלוק חצי שעה. כי ברגע ההדלקה הדלת הייתה פתוחה. ממנה זה לא מועיל. זה אומר הר צבי בשם המעריל דיסקין. אבל הרב עליו השלום היה אומר, אנחנו לא פוסקים ככה. הדלקה בתוך קופסת זכוכית מוציאה ידי חובה. למה מוציאה ידי חובה? הוא אומר, זה חלק מההדלקה. חלק מההדלקה זה סגירת הדלתות. מאיפה ההוכחה? שתי הוכחות יש. הוכחה אחת כתוב, שמותר לאדם להדליק מנר לנר. פירוש. יש לך חנוכיה או מנורה במקדש, כן? ואתה, נגמר לך הגפרורים, אתה יכול להדליק מאחד לשני. אתה מרים את הפתילה של האחד, מקרב אותה לפתילה הדולקת, מחזיר אותה למקומה, זה בסדר. זה בסדר. למה? כי לא השתמשת בכיסם בגפרור להעביר מאחד לאחד, אלא כשאתה מדליק מפתילה לפתילה, הרי חלק, רגע אחד, הפתילה בעד שלך. עד שאתה מניח אותה חזרה, נכון? אם אתה אומר הדלקה עושה מצווה, אז זה הדלקה ביד, הדלקה של נר ביד, לא, זה לא עושה מצווה. הדלקה שעושה מצווה זה כשהנר מונח. מכאן אתה למד שזה חלק מההדלקה שאתה מניח את זה חזרה במקום. כן? גם כך כותב התז בסימן תפרש עין ה' שאם אוחזה בידו קצת זמן ואחר כך מניחה שהיא מדליקה, יצא. זה שאתה אוחז רגע את הנר, אז שאתה מניח, זה חלק מההדלקה. לכן הרב היה אומר, אם יש לך קופסת זכוכית, גם שיש רוח ואתה עומד שם ואתה חוסם את הרוח ואתה מדליק את הנרות ואחר כך אתה סוגר, זה בסדר. למה זה בסדר? מכיוון שזה חלק מההדלקה. וזה לא נקרא שהדלקת במקום שיש בו רוח שאינה מצויה,
אלא זה נקרא הדלקה שיוצאים בידי חובה. יש עוד הלכה מאוד חשובה, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, אני חוזר ומזכיר את זה עכשיו. אמרנו שבנרות שבת אדם יכול להדליק נרות שבת עם פנס, כן? אבל נרות חנוכה, הרב היה אומר, אי אפשר פנס. למה? מכיוון שעיקר מצוות נרות חנוכה היא פתילה ושמן ונר. אז גם אם אין שמן, אתה יכול במשהו שהוא כמו שמן, בשעבה, כן? אבל מבער גז, לא יוצאים בו ידי חובה, כך כותב בשו"ת מלמד להועיל, ובנרות חנוכה צריך שיהיה ממש פתילה, ולא מצבר, ולא פנס, ולא שום דבר אחר. החם בן ציון אבא שאול, עליו השלום, כותב שכן אפשר. הוא אומר, מה ישנה? אם בשבת זה טוב, זה גם טוב בחנוכה. יש בזה מחלוקת, הרב אמר, למעשה אנחנו לא מדליקים ככה. עוד הוא כותב, שכשאדם מדליק בתוך הבית שלו, נרות חנוכה, שהוא רוצה שיראו כלפי חוץ, כדאי שיכבה את החשמל, שאז ניכרות הנרות על רקע החושך. אבל אם יש לך בית האור דלוק ויש לך נרות בחלון, שרגע בתי הרמיים מהנה, לא ניכר האור. מי שעובר בחוץ, הוא רואה את האור, פחות רואה את הנרות. אם אתה רוצה שיראו את הנרות, תחבא את החשמל, אז יהיה הרבה יותר ניכר לאחרים. יש עוד הלכה חשובה, שקשורה למה שהזכרנו עכשיו. אמרנו, הלכה ידועה, שלא מדליקים גבוה למעלה מ-20 אמה, דיינו קומה שלישית ומעלה. 20 אמה זה בערך 10 מטר. ומודדים את זה מהרחוב לנרות. אבל אם אדם גר באזור של רבי קומות, כן? אני זוכר שפעם היינו עם הרב, בבית מלון, לא זוכר איפה זה היה. אבל זה היה האזור שכולו היו גורדי שחקים. איפה אתה נמצא, אתה מדליק את הנרות, כולם רואים אותם. כן? אתה מדליק את זה בחלון, כל מי שמסביב רואה. ולא צריך שיהיה דווקא יהודים. הגמרא אומרת, עד דקליה, רגלת זה תרמודאי. תרמודאי זה אלה שבאו מתרמוד. תרמוד זה תדמור, מה שנקרא תדמור. שהם גויים רעים אפילו, לא סתם גויים, גויים רעים. עד שהרגליים שלהם קלות, עד שהם כבר בטלים מן העולם, כן? אף על פי כן זה נקרא הדלקת נרות, למה שהאור הזה דוחה את הקליפה הזאת? אז גם גויים שהם רואים את זה, זה פרסום מניסה, נכון? אז אם אתה מדליק בקומות גבוהות, גם אם אתה גר מקום גבוה, העיקר שרואים. אם רואים, יש פרסום מניסה, יצאת לידי חובה. יש עוד הלכה שאומרת, שכשאדם מדליק נרות חנוכה, אם יש לו שני פתחים שהם לא ברוח אחת, אם זה ברוח אחת, מספיק שתדליק באחד מהם. למה? שכל מי שעובר, אם הוא לא רואה בפתח הראשון, יראה בפתח השני, אז הוא יבין שידלק את הנרות חנוכה. אבל אם יש שני צדדים שונים, כן? ההלכה אומרת שמדליקים בשני הצדדים. למה? מפני החשד. וכתבו הפוסקים, וכך הרב פוסק, שבימינו אין צורך. למה? מכיוון שבימינו חלק מהאנשים מדליקים בתוך הבית. אז אם מישהו יעבור ולא יראה את החנוכיה שלך דולקת, הוא לא יחשוד בך. למה הוא לא יחשוד בך? הוא יגיד, בטח הדלקת בפנים. אבל בזמנם שכולם היו מדליקים רק בחוץ, אם מישהו יעבור ויראה שלא הדלק, תגיד למה, מה קרה אם זה לא הדליק? כן? יש שאלה שראית אגרות משה שואל, מה יעשה אדם שנסע לחנוכה לבן שלו, להורים שלו, אני יודע, לאיזה בית מלון, מה יעשה? מה יעשה אותו אדם? הרי יגיד לשכן שלו שידליק בבית שלא יהיה חשד? הוא אומר לו, אין צורך. אין צורך לבקש שהשכן ידליק. אם גרים בבית ואתה לא מדליק, אז יש חשד. אם הם לא גרים בבית, אין בזה שום חשש וזה בסדר גמור. הרב עליו השלום תמיד היה מזכיר את הדין של הדלקה בבית כנסת. שהרבה שנים הרב היה לו מזה
שאלה גדולה, הוא אומר, מה, איך מדליקים בית כנסת? הרי בגמרא זה לא כתוב, הדלקה בית כנסת. והוא תמיד היה מספר שהוא היה בבית כנסת, ופעם הגבאי אמר לו, תדליק נרות בית כנסת, והוא התלבט אם לברך או לא לברך. הוא אומר לו, מה אתה מתלבט? אני הבאתי לבן איש חי והדליק ובירך. אם הוא בירך, אמר, אם הוא בירך, אני גם אברך. הגם שזה מנהג, ובדרך כלל מנהג לא מברכים, כמו שאנחנו לא מברכים, נגיד, על הלל בראש חודש, כי זה מנהג, לא כתוב בגמרא. אבל דבר שככה נהגו, אז ככה, אם זה מנהג שככה היה, במקום מנהג לא מספק ברכות להקל, אז הרב היה מברך. יש שאלה, פעם שאלתי את הרב, שאלה מעניינת. פעם היה זה בכנסת בצפת, היה גבאי כזה מאוד, מאוד מעדר לשמור על הבית כנסת. שהכל יהיה כמו שצריך, והכל יהיה נקי, והכל יהיה מסודר וזה. והיו מתפעלים שם, מדליקים נרות בבית כנסת בין מלכה לערבית, כמו בכל מקום. וערבית זה רבע שעה. ואחרי ערבית, כולם הולכים הביתה. אז הוא רוצה, מה יעשה? להשאיר את הנרות הוא פחד, הוא אומר, אולי יסתרף בבית כנסת. אמרו לו, מה אתה מפחד? שים בתור אותך קופסה זכוכית, זה זה. הוא היה לו פחד. אז שאלו אותי, האם מותר לחבות את הנרות אחרי רבע שעה? אנחנו הרי יודעים שלפחות צריך נרות דלוקים חצי שעה. שאלתי את הרב, הרב אמר, אפשר? למה? יש לזה שתי מקומות. קודם כל, המשנה ברורה בעצמו כותב בסימן תפש עיני, שגם בנרות של בית כנסת נכון להיזהר לכתחילה שידלקו חצי שעה. מה זה לכתחילה? בדיעבד אפשר גם פחות מחצי שעה, ויש איזה שוט שכתב אותו אחד מרבני גרמניה בדור הקודם. היו בגרמניה גם תלמידי חכמים רציניים, אחד מהם היה שוט מלמד לואיל, הוא כותב שבפרנקפורט, דמיין, היו מדליקים נר בבית כנסת מערב, בין מלכה לערבית, היו מדליקים את הנר מהערב, והוא היה דולק כל הלילה. נרות שהיו דולקים כל הלילה עד הבוקר, נשארים בשחרית וכך היו דולקים. אבל בברלין, הוא אומר, כל בתי הכנסת בברלין היו מדליקים בערב, מחבים אחרי ערבית את הנר, בבוקר חוזרים ומדליקים אותו שנית, בתפילת שחרית, שכולם יראו אותו, והוא דן בזה בעריכות. הוא אומר, מה הטעם? הוא אומר, הטעם הוא מאוד פשוט. כיוון שבית המקדש, כתוב שהנר המערבי היה דולק גם כל היום של המחרת, ולדעת הרמב״ם היו מדליקים את הנרות גם בבוקר. אז הוא אומר, אנחנו בבית כנסת מדליקים אותם בבוקר גם כן, כדי שכל מי שמגיע לבית כנסת תראה את הנרות. אין לך פרסום הנס הגדול מזה. אז נכון שבדרך כלל אור ביום אין לו משמעות, אבל האור הזה יש לו משמעות, שהוא מראה ששכינה שורה בישראל. אז אומר הרב, שכך היה המנהג בגרמניה, לחבות בלילה ולהדליק בבוקר, ולפי דעתו אין למחות בידם. אז על סמך זה, הרב היה אומר שבמקום שבו יש חשש לגבאי, אתה לא אומר לו, אתה טועה, אתה... לא, יש לו על מה לסמוך, זה היה מנהג שהיה מקובל, אתם, כמו שאתם רואים, גם משנה ברורה מזכיר אותו, רומז עליו, וגם המלמד לאויל כותב אותו. אבל עוד הלכה לגבי הדלקה בבית כנסת, שבדרך כלל בימי חול זה לא שאלה, דהיינו, בין מנחה לערבית יש מניין. אם אין מניין, מסיבה כלשהי, אפשר להדליק את הנרות, כיוון שהדלקת נרות של בית כנסת היא חידוש, והחידוש הזה הוא דווקא אם יש לך מניין. מתי השאלה בדרך כלל צפה ועולה? כשמדליקים ביום שישי. יום שישי של ערב שבת של חנוכה. חנוכה, כידוע לכם, זה בזמן שה... יום קצר ביותר, אולי הכי קצר בשנה, וכולם נחפזים, וכולם מגיעים לבית כנסת בדקה האחרונה, רק הצדיקים המיוחדים באים לפני הזמן, אבל בדרך כלל זה פחות מהעשרה. והם רוצים להדליק את הנרות,
לפני שתקנה שבת. כן? אז כמה אנשים כבר מספיקים להגיע לבכנסת לפני שתקנה שבת? בדרך כלל פחות עם עניין. יש דעות שאומרות, תדליק, כמעט שאחר כך יבוא מניין, הכל יהיה בסדר, אבל לא. הרב אומר, אם אתה מדליק בלי מניין, תדליק בלי ברכה. אתה רוצה להדליק, תדליק עם ברכה. להדליק עם ברכה, תדליק שרק שיש מניין. פחות עם מניין, לא מדליקים. זה דין. עוד דין. זה מחלוקת, יש דעת שאומרת שכן, יש דעת שאומרת שלא. יש עוד הלכה שקשורה לזה, שתמיד הרב מזכיר אותה. הרב היה מאוד אוהב את הדלקות שחב"ד עושים, שזה קידוש השם גדול. והיה לו פעם מעשה מפורסם שהוא הדליק בשוויץ, זה סיפר לי את זה, זה אפרני, שהשם ישלח לו בריאות ורפואה שלמה. סיפר לי הרב שמואל, הוא אומר שהרב אמר לו פעם, מה ההבדל בין הנרות חנוכה הקדושים, להבדיל למנורות של חג המולד שלהם, שלפעמים זה בא ביחד. הוא אומר, זה דולק תמיד, זה יש הפסקת חשמל, לא דולק. הוא אומר, יום אחד היינו בשוויץ, בג'נבה, ואמרו לו, והיה שם מטוס פרטי של ספרה, הביא אותו, רצה להחזיר אותו, באו אליו חסידים של חב"ד, אמרו לו, הרב, אנחנו עושים הדלקה מרכזית ברחוב הראשי, תבוא. אמר, קידוש השם, פרסום הניסה, אבל אתם יודעים, התנאי שלי, אני מוכן להדליק עם ברכה בתנאי אחד, שיעשו שם מניין, שאז יהיה דין של בית כנסת, אפילו רק ערבית, זה מספיק. אמרו לו, בסדר, ככה נעשה. אבל איך יטוס חזרה? המטוס חזר, אמר, יטוס המטוס, אני אחר כך אסע המטוס, כמו כולם, קנה כרטיס, אסע. אומר, הרב הגיע לשם, יש שם חנוכיה ענקית, אבל יד זה יש גם עץ אשוח ענק. והביאו שם איזה מנוף שירים את הרב לגובה של החנוכיה. אמר לי, זה אפרני, הרב עולה איתי ככה במנוף, הוא אמר לי, קודש וחול. זה קדושה, זה טומאה, זה... הוא אומר, רק הרב אמר, זה קדושה, זה טומאה, בום! נפל החשמל, כל השוחים נכבו. הוא אמר, עכשיו רואים יותר טוב את הנרות של חנוכה. זה תרם יקראו ואני אהנה עוד הם מדברים ואני אשמע. זה הרב היה עליו השלום. לא היה יכול לסבול שום דבר שיש בו את התומעה הזאת של העבודה זרה. לא היה יכול לסבול את זה. היה לו, זה היה לו, עולה לו, עולה לו בריאות לראות דבר שקצת דומה לכולכם יודעים. אז הזכרנו את ההלכה הזאת שהרב היה תמיד מקפיד שיהיה תפילה במקום הזה. יש מקום אחד שהרב כותב שלא צריך, ראיתי את זה בספר של הרב הררי, מקרי קודש, הוא כותב שהרב אמר לו שמדליקים במחנות צבא, לא צריך שיהיה מניין, לא צריך שיהיה תפילה. אפילו בלי תפילה, ידליקו ויברכו. עם מניין, אם מדליקים במחנה הצבאי, כן? בכל מקרה ידליקו ויברכו. אפילו הם לא מתפעלים שם. מה הטעם? למה במחנה צבאי? יש כמה סיבות. יש דעה אחת שאומרת שחיילים, כשהם נמצאים במלחמה, הם פטורים מכל המצוות. פטורים מתפילה, פטורים מהכל. אז יש מי שאומר שזה הכל כמו הבית שלהם. אז זה כמו שאדם יושן בחדר שינה ומדליק בסלון, נכון? אז ככה הוא יושן באוהל ומדליק במרכז המחנה, שזה הסלון של הבית שלו. כן? אז לכן הוא לא צריך להתפלל שם כדי שזה יחשב כמו בית כנסת. כך או כך הרב היה אומר, חיילים יכולים להדליק אפילו אם לא מתפללים במקום הזה, מכיוון שזה כמו הבית שלהם. כן. יש עוד הלכה, אני אגיד לכם... הרב היה מאוד מאדר שידליקו בשמן, לא שמן למאור, אלא שמן זית זך. הוא אומר, זה כמו...
זה שמן למאכל, לא שמן שנפסל מהאכילה. באמת כתוב שהמשנה ברורה מביא ששמן שלא עלינו נפל בו עכבר, לא ידליקו בו. אדם שיוציא אותו עכבר וזרקו אותו ואף אחד לא רואה, ואין ריחה. הקריבון על פחתיך, ירצח או ישא פניך. היית מביא דבר כזה בזוי לפחה, למושל? לא היית מביא. אז הקדוש ברוך הוא, אתה כן מביא. הרי זה מה שאומר הנביא. אתה מביא קורבנות, כבשים פצועים, עגלים, צולעים. תביא את המשובח. זה הרי הוויכוח בין שי קין לאבל, נכון? לכן הרב היה אומר, כמה זה שמן? אתה פתאום להיות אדן חסכן. אתה פתאום חוסך בשמן. כשאתה מגיע למצוות, פתאום אתה חוסך, אתה פתאום... וכשהשטויות אתה מפזר. הכי מצווה להדליק נרות חנוכה בשמן הכי מהודר שיש. אז ראיתי שמישהו עשה ככה... משק אחיה עשו צלוחיות כאלה, שאנשים אין להם זמן ככה למלות את השמן. וזה למרות שיש כוונות מיוחדות במילוי השמן. עם שמן, כמו שהרב אליהו אומר, השמן המהודר ככה לעשות, אל תקלו, אל תחפשו קולות במצוות כאלה חשובות. יש פעם שמעתי מישהו אומר, כשאתה מדליק עם שמן, אל תיקח פתיל צף. למה? כי בפתיל צף יש קצת שעבה. עיקר שמן, מה הדלקת עם שעבה? בדיוק בהדלקה אתה מדליק את השעבה. אחר כך השמן מגיע. אבל זה ידורים. הרב לא היה מהדר, הרב היה מדליק עם פתיל צף, למרות שפתיל עצמו היה עשוי משעבה, מכיוון שזה... כן, מדליק יותר טוב, והכי חשוב שזה ידליק כמו שצריך. עוד כמה הלכות שקשורות לחנוכה. אדם שבא להדליק למישהו אחר, ואותו אדם לא יודע לברך, או לא יכול לברך. או נגיד, הוא... קשה לו לקום מהמיטה. אם קשה לו לקום מהמיטה, כן, אתה יכול להדליק, והוא יכול לברך במיטה שלו. הוא מברך במיטה, ואתה מדליק בשבילו, זה בסדר גמור. כן? אבל אם הוא לא יודע לברך, אתה יכול לברך בשבילו, למרות שברכת אצלך בבית, אתה יכול גם לברך בשבילו. תגיד, איך אתה יכול לברך בשבילו? כל ישראל ערבים זה בזה. כל עוד הוא לא יצא ידי חובה, אתה יכול להדליק גם בשבילו. כן? אז זה דבר שצריך לשים אליו לב. ילדים, אז יש הבדל בין ספרדים לאשכנזים. אשכנזים נוהגים שכל אחד מבני הבית מדליק, רק מה שחשוב לשים לב, שכל אחד ידליק בחנוכיה שלו, שיהיה ניכר שזה חנוכיות שונות. הגם של פי הדין לא חייב חנוכיה. אם אדם בא הביתה, אין לו חנוכיות. תיקח סתם נר, תדביק אותם על על השיש, זה גם בסדר, או תדליק אותם בחלון, זה גם בסדר. לא חייב דווקא חנוכיה, אבל החנוכיה היא דווקא חשובה. למה היא חשובה? כי היא מלמדת ומראה שזה נרות של חנוכה, ולא נרות שסתם הדלקת כדי שאתה רוצה שיהיה לך חושך, שלא יהיה לך חושך, כן? וזה גם מבדל, אתה יודע, כל אחד, זה חנוכיה שונה, אתה יכול לספור את הנרות, לראות את התגברות הנס. אבל זה לא מעכב, אם אין לך חנוכיה, אתה יכול להדליק על כל קרש שתמצא, על כל שי שתמצא, בכל מקום שתמצא, אתה יוצא ידי חובה. ספרדים נוהגים שרק האבא מדליק, והילדים מסתמכים על ההדלקה של האבא. אבל אם נשאר נניח האבא לא מדליק, או האבא מדליק מאוחר, או האבא בחוץ לארץ, כן, הילדים יכולים להדליק. מה נקרא ילדים שהם... סמוכים על שולחן האבא, מתי הם לא סמוכים על שולחן האבא? תראיתי שהרב בן ציון אבא שלו, עליו השלום, כותב שתלוי בחופשות. אם בחופשה הם באים הביתה של ההורים, אז הם סמוכים על שולחן האבא. ואם בחופשה יש להם בית שלהם, אז הם מדליקים בפני עצמם. חתן ביום חופתו. איפה מדליק? הרי בלילה הוא מתחתן. האם הוא מדליק באולם, לא, זה לא מציא אותו ידי חובה, כי האולם זה כמו בית כנסת. זה עוד לא הבית שלו. האם הוא מדליק בערב בבית עם אבא, או בלילה בבית שלו. איפה מדליק? כן?
אז הרב כותב שברגע ההדלקה הרי הוא עדיין לא היה נשוי. וזה רגע שקובע את החיוב. אז באותו רגע יוצא ידו חובה במה שאבא שלו מדליק. רוצה להדליק פעם נוספת בבית עם אשתו, תדליק בלי ברכה. אבל אם האבא היה טרוד לקראת החופה ולא הספיק להדליק נרות, אז הוא לא יצא ידו חובה במה שאבא הדליק, נכון? אבא חזר הביתה להדליק נגיד אחרי החופה, אתה עכשיו יש לך חיוב עצמאי שלך, אז אתה מדליק בפני עצמך עם ברכה. תלוי אם האבא ידליק לפני או לא, אם הוא ידליק לפני, אתה יצאת ידו חובה יחד איתו, אם לא ידליק לפני ומדליק אחרי, אתה מדליק בפני עצמך. יש שאלה, אם אדם אסיר, שלא תדעו, אסיר בבצוער, חייב להדליק או לא חייב להדליק? זה הבית שלו. זה הבית שלו, והוא חייב להדליק. זה לא אשתו לא תעזור לו. למה הוא יושן בבצוער, הוא לא יושן בבית. הוא יושן בבצוער, הוא חייב להדליק בבצוער. כן. ההורים לא יעזרו לו גם כן, מכיוון שהוא ישן שם. אז אסיר חייב להדליק, כן? אדם שנמצא בבית מלון, זה בעיה גדולה. מכיוון שמה שהמלון מדליק בבית כנסת, לא מוציא אותו ידי חובה. להדליק עם פנס בחדר, הוא לא יכול אמרנו, נכון? אז איפה הוא ידליק? ידליק בחדר עם נרות, המלון לא מרשה. והרי שם עיקר החיוב שלו. אז מה תהיה ההדלקה שלו? זה באמת בעיה קשה למי שנמצא במלון. כמעט אין לו פתרון. מה שאפשר לעשות, אדם שאין לו מקום להדליק, הוא יוצא ידי חובה בברכת הרועה. מה פירוש ברכת הרועה? ברכת הרועה זה שהוא רואה נרות שמישהו אחר מדליק. או הוא יכול להדליק בחדר אוכל. למה בחדר אוכל? כי בחדר אוכל, הרי תמיד אדם מדליק במקום שבו הוא אוכל, ולא במקום שבו הוא יושן, נכון? גם בבית שלו. אבל זה באמת בקושי רב. למה זה בקושי רב? מכיוון שבחדר אוכל כבר אחרים הדליקו, אז איך אתה יכול להדליק? זה מאשכנזים שנוהגים שכל אחד מדליק, אין בשום בעיה. אבל ספרדים שנוהגים שרק אחד מדליק, במלון זה בעיה קשה. כנראה שהזמן ללכת לבתי מלון זה לא בחנוכה. אחרי חנוכה. עוד שתי דקות, יש לנו כמה, עוד שתי הלכות. יש תשובת המהרשד"ם שאומר שאם אדם נוסע בבן, מה זה בן? רכבת. אז הוא מדליק ברכבת. כולם הקשו עליו קושיות, מכאן ועד ההודעה החדשה, כתוב נר איש וביתו, רכבת זה לא בית. מה, וכי תגיד שאדם טס במטוס בלילה לארצות הברית, ידליק במטוס, יזרוק אותו הטייס מהחלון. לא, האמת היא שהוא לא חייב כי זה לא ביתו. זה לא ביתו, ומה שאתם רואים שנוסעים רכבים של חב"ד עם חנוכיות למעלה, זה לא, הם לא מברכים בהם, קודם כל לא מברכים כי זה חשמל, ולא מברכים כי אוטו לא חייב. אוטו לא חייב צריך בית, ואוטו זה לא בית. וגם רכבת זה לא בית. ולכן הם לא חייבים בהדלקה הזאת, רק חייבים כשיש אוהל קבע, וגם לא אוהל הרי, שזה נקרא בית, בבית אדם חייב. אם אדם בשבת מתארח אצל מישהו, כן? אז יש שתי שאלות, על ליל שבת ועל מוצא שבת. על ליל שבת זה תלוי. אם הוא הולך לישון שם, והוא הולך אחרי זמן הדלקת הנרות, אז זה הדליק בבית שלו. אם הוא יוצא לפני פלאי המנחה, אז הוא משתתף יחד עם בעל הבית. הוא הייתה נכון בעל הבית, מכיוון שהוא מערך אותו, מערך אותו גם את ההדלקה. אם יש לו חדר בפני עצמו, הבעל הבית גר בדירה אחת, אתה גר בדירה אחרת, אתה מדליק בדירה שלך. אבל אם אתה ישן בתוך הבית של בעל הבית, אתה משתתף איתו בהדלקה שלו. בצאת שבת, זה תלוי. אם אתה מגיע לבית
אתה יוצא מיד בצאת שבת, אתה מדליק, מגיע לבית שלך, תדליק הבית שלך, אם אתה מתעכב במקום שבו אתה נמצא בזמן הדלקת נרות, תדליק את הנרות שם. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, לראות את אורות המנורה של, של, של המקדש, שהם מביאים אור ופיקחות וחוכמה וטהרה וקדושה לכל ישראל, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמו רבה. אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. חביבי, איפה אתה?